שלום וברכה לכולם, שיהיה לכולנו יום נפלא ושמח, נזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. הלימוד יהיה ברוך ובשנה לכבוד השם יתברך שמו ויתעלה. הלימוד יהיה גם לעילוי נשמתם של כל הקדושים שנהרגו על קדושת שמו יתברך, ובכללם הילד איתן בן דינה השם ייקום דמם, ולהבדיל מחיים לחיים להשבתם של כל החטופים לשלום, בריאים בנפש ובגוף, וכל הפצועים שיהיה להם רפואה שלמה במהרה, ובכללם החייל הקצין ניב בן גליה, השם ישמרו ויחיהו, וכל החיילים והשוטרים שהשם ישמור אותם בנפש ובגוף וכל מקום שהם, שכולם יחזרו לשלום בריאים ברוחניות וגשמות ובנפש ובגוף. כל עם ישראל, שאף יהודי לא ייפגע ברוחניות וגשמות ובנפש ובגוף, שעם ישראל ינצח במלחמה ושידעו שהניצחון מאיתו יתברך שמו ויתעלה. אנחנו קוראים בפרשה שלנו פרק ו' פסוק ט', וידבר משה כן אל בני ישראל ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. מה הכוונה מקוצר רוח ומעבודה קשה? אומר רבנו חיים רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש זכותו תגן כל ישראל אמן, דבר ראשון, תירוץ ראשון, בגלל שלא היה להם תורה, הם לא היו בני תורה. מה הכוונה? הרי פה מדובר במצרים, זה לפני שהם קיבלו את התורה, לכן הם לא שמעו מקוצר רוח. כתוב שתורה מרחבת דעתו של אדם, בגלל שעדיין לא היה להם תורה אז הם היו קצרים, לכן הם לא הצליחו לשמוע. תירוץ שני ורבנו האור החיים הקדוש, מקוצר רוח, ולא שמעו משה מקוצר רוח ומעבודה קשה, היה להם עבודה קשה. אז מה זה מקוצר רוח? זה אותו דבר, אלא הכוונה היה להם גם את העבודה הקשה, וחוץ מזה היה להם קוצר רוח מרגע זה שהכבידו עליהם את העבודה, אז הם כבר לא הצליחו לעשות כלום. תירוץ שלישי מביא רבנו האור החיים הקדוש, טבע האדם בעולם, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, שכשהאדם נמצא בשיעבוד כמו פה במצרים שהם היו עבדים, ופתאום מגיע לו בשורה טובה שהוא הולך להשתחרר, קשה לו אחר כך לחזור לעבודה. קשה לו, בפרט שהכבידו לו את העבודה. כל בן אדם שנמצא באיזה צרה ופתאום הוא שומע שהוא נושע, אבל עדיין הוא בתוך הצרה, הקטע הזה של לעבור את הצרה עד הישוע, אפילו יודע שהיא אמורה להגיע, זה הקוצר רוח, זה קשה לו לעבור. גם כאן, הם שמעו את הבשורה שהולכת להיות, שהם הולכים לצאת ממצרים, אבל עדיין הם בשיעבוד. אז מזה היה להם את הקוצר רוח שהם לא הצליחו לשמוע. שם מזכנו לעבדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.